מצד שני גם אני לא רוצה להיות פה. בסדר? אני מעדיף לעמוד על הרגליים ובכלל לא להיות לו בין הרגליים. בסדר? המצב שלי הרבה יותר טוב. איך אני יוצא לי פה? יציאה שנקראת שבירה. בסדר? המטרה שלי זה לשבור לו את המסגרת. אני רוצה לשבור את המסגרת. אני שם יד על האגן. רגל בין הבטחים של הטוסית ופותח בסיס רחב. כבר פה הוא מתחיל להרגיש את הלחץ. בסדר? דבר שני שאני עושה, אני לוקח את היד עם המרפק ולוחץ על הברך. אם זה לא נעים, אז לעשות את זה בזהירות. בסדר? משחיל את הרגל. תסתכלו בואו לפה, תסתכלו איך המשמעות. מי שאומר אותי, רוצה לשמור, זה שהרגל הזאת תוכל להשחיל אותה ובעצם להשתחרר ולעבור לאיזה מצב? סייד, שהוא הרבה יותר טוב. עוד הפעם, כל המטרה שלי זה לשבור מסגרת. יש ידיים על האגן, ברך, לטוסית, פותח בסיס רחב. פותח בסיס רחב כדי שיוכל, שלרגל שלו יהיה מקום לרדת. בסדר? עם המרפק אני פותח, משחיל רגל נגדית, מאבטח אותה, ונכנס למצב סייד. שאלות?